هم يخفي عيون اني مماش نرجشت להיות היום חלק מהסרטון של סמי הכבאי. וואו, הולך להיות ממש מעניין כאן. שלום, זאת אני, כן, מימי, החתולה. אני מאוד חברותית, אתם רואים? אני אוהבת שמלטפים אותי, ואני אוהבת להיות על הדשא. כן, אמנם זהו דשא מלאכותי, אבל אני אוהבת אותו. תראו איזה ירוק וזוהר. כן, אם לא הכרתם אותי עד עכשיו, אז אני חתולת סקוטיש פול, אני בת שנה וחצי, ואני מאוד חברותית. אני אוהבת את כולם. אני אוהבת את לילי, החתולה שגרה איתי בבית. אוי, הנה את. ואת גור, ואני אוהבת ילדים ואנשים. אני אוהבת את כולם, גם חיות. את כל החיות שבעולם. אני מאוד מאוד... אוי, לילי, את שפחדת אותי. מיהו, עכשיו תורי להיות כאן. תלכי לך לדרכך, תלכי לנוח. למה עשית את זה? כי אני רוצה להיות היום זאת שמופיעה בסרט, אני הכוכבת, לא את. אני אשלח לך פעם, כי באמת הייתי בסרטים הקודמים, ועכשיו תראו אותי, אני לילי החתולה, החתולה המבוגרת של הבית. אני בת 6, אך זה לא גורם לי להיות פחות פעילה, מיהו. אני רואה שהסרט עוד לא התחיל, אז אני אצטרף עכשיו עוד מעט. והנה אני חוזרת. אני רואה שכל כלי הרכב מוכנים. הבית מוכן, התפאורה מוכנה. לא הגיע הזמן לצלם, מיהו. עוד מעט מגיעה שנת היופי שלי, אני חייבת ללכת לישון. איזה כיף לי. הצלחתי לגרש את מימי, ועכשיו אני אהיה הכוכבת של הסרט, מיהו. זה דשא נעים וירוק, אני כל כך אוהבת אותו, מיהו. איזה יופי. כן, הדשא לא אמיתי, אבל עדיין הוא נעים, ואפשר ככה לשכב עליו ולגרד את הפרווה. התפאורה נהדרת, צבעונית. יהיה כאן סרט ממש מקסים ונהדר. נו, את מתחילה לצלם? ליטוף. ליטוף זה טוב. אני תמיד אשמח לליטוף בפרווה שלי. ממש נעים לי. תודה רבה לך. את ממש נהדרת. ממש בא לי טוב הליטוף הזה, הוא בא בזמן. כן, אני כל כך אוהבת שמלטפים אותי. אתם רואים, סך הכל אני חתולה חברותית ונחמדה. לפעמים אני קצת חברה לא כל כך טובה למימי. אתם תסלחו לי על כך, נכון, צופים וצופות יקרים? מיהו. תודה רבה לך, תודה רבה לך על כל הליטופים האלו. אני ממש צוברת עכשיו כוחות להיות במשימה שתהיה כאן בערוץ של סמי הכבאי. איזה כיף. ועכשיו אני דרוכה ומוכנה להיות חלק מהצוות של הכבאים. מעניין מתי הגיע ויקטור סטיל על מנת לדבר איתי על המשימה. תכירו אותי, לילי, החתולה הלוחמת, הלוחמת הכבאית. כן, אני אוהבת להיות חלק מהסרט הזה, אני ממש ממש מתרגשת. לילי, את כזאת נהדרת, את פשוט חמודה ביותר. כן, כנראה הם עושים איזושהי ארוחה או עסוקים במשימה אחרת. והנה אני כאן, אני ממתינה ומחכה בסבלנות. אתם רואים אותי עכשיו מקרוב. אתם רואים כמה שאני חמודה ומתוקה? תודו בזה שאני הנהדרת כאן. איזה כיף לי. וואו, והנה אני שומעת צעדים מתקרבים. לדעתי המפקד מגיע. שלום לך. שלום לך לילי, כאן המפקד ויקטור סטיל. אני הגעתי כי שמעתי מסמי שאת הגעת לבקר אותנו כאן היום בסרטון. אנחנו עכשיו עם צוות הכבאים יוצאים למבצע חילוץ של תום תומאס, כן, הטייס שלנו. מה קרה לתום תומאס? תום תומאס נתקע בקומה השנייה של הבית שלו ואינו יכול לצאת. איזה אסון! צריך דחוף לחלץ אותו משם. נכון, את צודקת. הריח ממך פשוט נהדר. במה את מתקלחת, חתולה נחמדה שכמוך? ממש ריח של בושם, של פרחים. כל הכבוד לך, חתולה יקרה, לילי, את יכולה להצטרף למשימה? אני חושב שאת תעשי את הכל בצורה הטובה ביותר. כן, אני אשמח להיות חלק מהמשימה, מפקד ויקטור סטיל. את תסעי לי מאוד במשימה אם תצטרפי. כן, אני סומך עלייך.
והנה אני מגיעה לביתו של תום תומאס. כן, תום תומאס, מה קרה לך? כן, אני נתקעתי כאן בקומה השנייה, איני מצליח לצאת. הנה אנחנו מגיעים, אני סמי לילי וזהו ארנולד. שלום. שלום לכם, אני החתולה לילי. כן, אנחנו כבר מכירים אותך. כן, אני באתי לעזור למקרה שתום תומאס ייפול, אני כאן כדי שהוא לא ייפול על הדשא. או, תודה רבה לך לילי, את נהדרת, חתולה נהדרת שכמוך. מיהו, תודה רבה. הנה אני אשכב לי כאן ואני אהיה כמו שטיח הגנה כזה למקרה שתום תומאס נופל. וואה, איזה יופי ארנולד, החתולה הזאת פשוט קסומה. והנה אני מביא את הסולם לתום תומאס. איזה יופי, אתם תצליחו להציל אותו, מיהו. יופי. תום תומאס, אתה יכול לרדת עכשיו, הבאתי לך את סולם ההצלה. וגם לילי החתולה הנהדרת נמצאת כאן לידך. הנה אני מתחיל לרדת, אני רק אסתובב לי. או, לילי, בזכותך יש לי ביטחון גדול. אני יורד לי בזהירות. כן, תרד בזהירות והכל יהיה בסדר. כן, נהדר, נהדר, יופי, אתה מבצע את החילוץ על הדרך הטובה ביותר, טוב תומאס, יופי, כל הכבוד לך סמי, כל הכבוד לך לילי. או, תודה רבה לך לילי, על כך שהגנת עליי. אין בעיה, כאן בשבילכם תמיד. איזה יופי, החתולה הזאת פשוט נהדרת, היא מצילה אותנו תמיד. כן, היא חברה טובה של מימי, מואה, מואה. תודה רבה לך שהצלת אותי סמי, אני לא יודע מה הייתי עושה בלעדיך, בשביל מה יש חברים, תגיד. והנה כאן אני, אחרי שהם הלכו אני נשארת לוודא שהכל בסדר ושאין כאן איזושהי שריפה. איזה כיף. אני ממש מודה לך לילי על כך שהצלת אותי והיית חלק ממשימת החילוץ. אין שום בעיה, אני תמיד כאן לעזרתך תום תומאס. איזה יופי, אני מאוד מודה לך על כל העזרה. אני ממש אהבתי להיות חלק ממשימת החילוץ, וזה היה פשוט נהדר וכיף. וואו, תודה רבה לכם, תודה רבה לך, וניפגש בקרוב חתולה יקרה. תודה, ביי ביי.